מסכת כזה. יש לך? אז צלצלי. מה זה? את יש לי בתיק. איפה התיק שאני שמתי על השולחן שם? זאביק, התמונות המשפחתיות זה משהו. זה דרך בטוחה לראות אותם יותר טוב מאשר באלבום. אתה שומע אותי? השגת אותה? אז תגידי לה שתתקשרי בערב או שלא השארת הודעה. אין לך את הסל שלה?
וזה מספיק טוב, זה מספיק פרוטקשן. המוחזרים האלה גם פה, אה? מחזורים.